תגיד, מישהו יודע שאנחנו פה בכלל? כל הקטע הזה של מערב עצמאי לא נראה לי. אני לא זוכר שלימדו אותי על דברים כאלה. תשכח מה שהכרת בצבא. פה זה המשטרה. אתה עוד חדש, יש לך עוד מה ללמוד. אני אוהב סדר. אם אין סדר, יש בלגן. בהתנתקות ראית איזה סדר היה והכל עבד שם פיקס. בגלל זה גם עבד. כן, ראיתי. נראה לך שהוא פה, תגיד? מה, סתם איזה מודיע אנונימי מתקשר ואומר שראה את אלון דרור במרכז העיר ו... לך תדע, אולי זה משוגע. יוני, למה אתה חושב שבחרתי דווקא אותך בתור שותף? כי אחרי כל המרדפים, ואחרי כל הכמעט תפסתי אותו, ואחרי הסיפור עם הביטן והילדה, תפסיק להאשים את עצמך לגבי זה דרך אגב, ואחרי שהוא כבר הרג לך שני שותפים, אז נמאס לך והחלטת לקחת את הטוב ביותר בשביל סוף סוף לתפוס אותו. סליחה. לא. אתה צודק. אמרת את זה בוטה, אבל זה נכון. היי. למה אתה מוריד את הכיפה? אולי תשאיר אותה הפעם. עמוס, אתה הורדת את הכיפה כי אתה מרגיש שהוא פה. מה תעשה אם הוא באמת כאן? יוני, אל תדאג, בסדר? אני אסתדר. אני לא מבין. אתה תחקר את הבחורה? כן, אני אסתדר. הדאגה שלך זה הבחורה. אני לא מבין מה, אתה מפחד לעמוד מולו עם כיפה? אתה זה שבסדר. הוא עבריין. יותר טוב לך? הרבה יותר טוב. תעשה לי טובה, אם הוא באמת כאן, אל תשתגע לי. טוב? שיהיה סדר. יוני, אעשה סדר. שלום גברת משטרה, אפשר להיכנס? מה הבעיה? אין שום בעיה, הכל בסדר. אני רק רוצה לשאול אותך כמה שאלות. את גרה פה לבד? כן. מה שמך בבקשה? נועה. נועה, תגידי, ראית אנשים חשודים פה באזור, אנשים שאת לא מכירה? לא. בקושי בבית, וגם כשאני בבית אני בקושי יוצאת. אני אוהבת את הפרטיות שלי. כל כך אוהבת פרטיות שאין לך בעיה להכניס שני גברים זרים הביתה. אם אני לא אעזור למשטרה, המשטרה לא תעזור לי. נועה, את שמעת על אלון דרור? המחבל היהודי? כן, אני קוראת עיתונים. יודעת איך הוא נראה? לא. למרות שהייתי שמחה לראות אותו. סוף סוף גבר עם ביצים שיודע לעשות את העבודה. אבל חשבתי שאף אחד לא ראה אותו. דווקא יש מישהו אחד שכן ראה אותו. יוני, הוא פה. תראי נועה, את בסך הכל ילדה קטנה. אתה יודעת שהוא רוצח, איך את נותנת לו מקלט? לא חבל עלייך. תבין, מבחינת המשטרה ובית המשפט, מה שקורה פה זה רק מה שאני מספר להם שקרה. יוני, בוא לפה. עזוב אותה, היא נקייה. יונתן ליפשיץ? אלון דרור. כן, אלון דרור. איפה הייתי? ביצוע תפקידך במקצועיות ואחריות, גם בתקופה שלא לכולם אותה דעה, להפגנת רגישות ונחישות ומעל לכל הקפדה.
מוענקת לך תעודת הוקרה זו, אלוף משנה, בלה בלה בלה, נצרים, אוגוסט 2005. תגיד הגנתך. אני לא מתחרט על כלום. גם אני לא. יש לך מאיפה לצאת בלי שיראו אותך? אז אני אראה אותך שבוע הבא. כן. חיילים אלמונים הננו בלי מדים, מסביבנו אימה וצל מוות. כולנו גויסנו לכל החיים, משורה משחרר רק המוות. 50-52. 52-50. דורית, זה עמוס. קבלי. שוטר נפל. אני צריך פה אמבולנס דחוף. זה אלון דרור, הוא ירה ביוני. הוא ירה בו וברח.